חזרנו, סוד החיים הטובים, שלום לבני בר לוי, מומחה לאיזון הגוף דרך כף הרגל. אמת. מה שלומך? תמיד טוב. רוצה להגיד את התואר שלך כמו שצריך, ולכן אני מקפידה לקרוא אותו. נכון. את כבר משננת אותו כראוי, זה לא ביקור ראשון שלנו כאן. ושוב גילוי נאות, כל היום פה גילוי נאות. יאללה. שאני לקוח שלו והמדרסים. לקוח, זה לא עזר כל כך הרבה. כי בני מתעסק באיזון הגוף, ואת יודעת למה זה לא עזר כל כך הרבה? כי הוא לא הקשיב. ולמה אנחנו כאן היום? כי יש אנשים שלא תמיד מקשיבים, ובצדק. כי בני אמר... איכותיות שלו. איכותיות ומיוחדות. יש מצב שאם טיפ-טיפה יהיה בכביש איזושהי מהמורה, אז מה קורה לנו? עוברים בשחייה על המדרכה. לא נופלים. ואז אם גדעון יראה את כף רגלו, את השוק שלו, יש פה דבר שבטח לא רואים אותו במצלמה, אבל הוא כבר חבוש טוב עם מגן. פעם שעברה שהוא בא לבקר אותי, הוא היה עם גבס. נכון. והיה גבס אפילו. אז מה אתה מציע? אז מה אנחנו אומרים היום? אנחנו אומרים היום שחס ושלום, אם קרה מה שקרה, ומכשיר שכמו שכרגע יש לגדעון על הרגל, הוא לא מספיק טוב, או טוב, אבל צריכים משהו שיעזור לו גם לעמוד על הרגליים. מה זאת אומרת? זה זמני, המכשיר הזה, לא? המכשיר הוא זמני, אבל גם כרגע ישנה סכנה שגדעון ייפול. כי רגל שחבושה, או קשורה, או מקובעת, כבר לא עושה תנועה רגילה שהוא כל כך רגיל לעשות אותה. והיא גם מתנפלת. בגוף שלנו יש מערכת שמסנכרנת את ההליכה שלנו, בכלל את היציבה שלנו. כמו שיש באווירון, ובכל כמעט גוף שנוסע ורוצים לייצב אותו, במצלמות שלנו, יש מה שנקרא ג'יירו, ששומר על איפוס ציר ההליכה שלנו. זאת המילה שהשתמשנו בה לפני רגע. יפה, אז גם בהליכה, הג'יירו שלנו מחליט, אם רגל ימין בעייתית, בואו נעביר את כל מטען המשקל שלנו לשמאל. מה עלינו לעשות על מנת לשפר את אופן הליכתנו ואת יציבתנו הרעועה? אז היום אנחנו נדבר על דברים ספציפיים שישפרו את היציבה שלנו. למשל, ניקח פה נעל, שנראית, בטח אנשים יגידו שהם בחיים לא ראו דבר שכזה. זה נראה כמו פסל. וזה נכון, זה כמו פסל. אבל זו כף רגלה של אישה, שאני אומר לכם, היא בחיים עדיין, אני מקווה. מה זה? זאת נעל שאני בכוונה עכשיו פותח אותה. אוי. כן. ותראו איך היא עומדת בתוך הנעל, ותבינו שבנעל כזאת, אם היא לא תהיה בנעל שכזאת, ואני אסביר לכם מה מיוחד בנעל הזאת, אני מוציא את הרגל. ככה האישה הזאת עומדת על הרצפה בעצם. כדי שהיא תעמוד נכון, היא חייבת לעמוד בנעל שכזאת, כשבנעל הזאת יש פטנט של חצובה. הבאתי לפה מצלמה של פעם, שעומדת לחצובה, כמו המצלמות שכאן. רואים את כל הדברים האלה? אני מאמין שרואים. אם החצובה הזאת לא תעמוד מאופסת, המצלמה נופלת והלכה המצלמה. הבעיה שלנו שכף הרגל לא כדאי שתלך, קשה מאוד אחר כך לתקן אותה. מה עוד שבגיל מבוגר, כשהעצם נפגעת, השיקום שלה הוא לא כמו של ילד, שהעצם עוד בונה את עצמה. אבל זה דבר נדיר מאוד, רגל כזו. עכשיו, קודם כל זה ממש לא נדיר. אנחנו מטפלים בנכי צה"ל. אם היית במכון, בעטרת מעדיפות, ראית נכי צה"ל שבאים עם רגליים שהן לפעמים לא שלמות, לפעמים מקובעות, לפעמים בזוויות מוזרות, ואתה אומר, אני רוצה ללכת לסרט קולנוע כמו כל אחד. איך אני אדרוך כשהנעל שלי לא מחזיקה אותי? האישה הזאת עם הנעל הזאת הולכת הליכה רגילה? הולכת עם שתי רגליים, 100% בסדר. אמנם זה נראה מגוחך, היא מספרת לי שילדים צוחקים עליה לפעמים ברחוב, אבל היא הולכת יציב על הרגליים. למשל, אדם שהולך עם מכשיר, יש כל מיני מכשירים בשוק, כמו למשל מכשיר שכזה שיש פה על הרגל כאן, והמכשיר הזה הוא ממש לא נוח. ואז שואלים אותך, תגיד לי, יש פתרון חוץ מכל הפלסטיקים והמכשירים והחגורות והאביזרים? מה המכשיר הזה אמור לעשות? לייצב את השוק? זה מכשיר למשל שלא מייצב את השוק. אנחנו משתמשים בשוק כסד, אבל יש לי בעיה ברגל שהרגל צונחת. אין אפשרות ליישר אותה, זה נקרא דרופ. ועל זה מרכיבים את ואז אתה יושב בתוך הדבר הזה כאן, וזה כמו כף, מחזיק אותך ואין סיכוי שהרגל תצנח. ובקיץ באוגוסט זה פינוק. אז זה פינוק. בא בן אדם שאומר, בקיץ או בחורף אני רוצה ללכת, אבל בלי מכשירים על הרגליים. יש פטנט? לוקחים נעל רגילה. נעל מסוימת כלשהי, ומתקינים לה במעבדה, מתקינים לה שרוול מיוחד, הוא חובק אותו בצ'יק צ'ק על הרגל, והוא כבר לא צריך למשל מכשיר שכזה. ואז הוא יכול לעבור לכל נעל שהוא מעוניין אם הוא יבנה את הפטנט הזה. יש אנשים שההסתברות שלהם היא אחרת. יש הבדל עצום בין רגל שמאל וימין. אם עכשיו אני אראה למצלמה את מה שהעין של בן אדם שהולך ברחוב רואה, כלום, אותו דבר. אז האישה לא תגיד, אוי, תשמע, מה, יסתכלו עליי ברחוב, אבל אם אני הופך את הנעל, תראו איזה הבדל עצום בין רגל אחת לשנייה. אין קשר. אבל יש שיטות מסוימות שגורמות לנו ליצור את הנעל כאילו לפחות אותו דבר, כשיש הדגש מיוחד נגד החלקה למשל, בסיס שהוא קל, הנעל כמעט ולא שוקלת כלום, למרות שהיא נראית שיא המגושם.
הנה שוב תבנית של רגל של בן אדם, שאם לא הדבר הזה, בתוך הנעל שלו הוא לא יכול לדרוך. רק עם הפטנט הזה, הוא יכול ללכת בנעל, וזה לא שוקל. זה קל ביותר. ולמשל, הבאתי לפה דוגמה מיוחדת, יש נשים בגיל מאוד מבוגר, שלאט לאט כי הלכו על נעלי עקב כל החיים שלהם, התעוותו להם האצבעות, והאצבע כל הזמן חותכת ומשפשפת. את החלק העליון של יש היום שיטות, כמו למשל השיטה הזאת, זאת נעל כביכול רגילה, אבל אם אני אכניס את האצבעות המעוותות שלי פנימה, אז אני אלך לאן שאני רוצה, והנעל נשארה אותה נעל, ושוב, הנעל לא שוקלת יותר מגרם. אבל בני, אתה מדבר, אלה המון דברים שאנחנו רק מדמיינים את המשך הבן אדם, וזה לא, זאת אומרת, יש כאן ליקויים, יש כאן דברים בדיוק חריגים, זאת המילה שיש חריגים מאוד. אני מקווה שזה אחוז מאוד מצומצם באוכלוסייה. גדול מאוד. לא, אני לא מדברת על זה, אני מדברת על מניעה. אלה אנשים שמה לעשות באו אליך כבר שלפני שהם לא הקשיבו, כמו גדעון, הם לא הקשיבו. לא, או ניזוקו בנסיבות של מיום היוולדם, או חס ושלום תאונה שקרתה להם. אדם רגיל מהרחוב, שרוצה לעמוד נכון על הרגליים שלו. כי, רגע, לפני זה, כל אדם רגיל, שהוא לא צולע ולא נכה, יש לו איזשהו אפיון הליכה משלו, נכון? אמת. בעצם אין הליכה בעולם הזה, הליכה תקינה מושלמת. אין מושג שנקרא הליכה תקינה. גם דוגמנית צמרת? גם דוגמנית צמרת היא הכי מסתכנת. עכשיו, מדוע אין הליכה תקינה? כי בעצם לא נבראנו ללכת על קרקע שהיא קשיחה. נבראנו על חולות. בני ישראל חצו את המדברות ועברו גם קצת במים, אבל בדרך כלל הלכו על אדמה שהכף רגל תיאמה את עצמה לתנאים הטבעיים של השטח. ואנחנו לא. אז גם אם הרגל שלך נראית $2 מיליון, היא מעולם לא דורכת דריכה נכונה. תן לנו עצה איך נשפר את הליכתנו. לכן, שני הדברים הבסיסיים שמשפרים את ההליכה, שקשורים בנעליים ומדרסים, הם הנעל המתאימה, שפירושה הבסיס של הנעל הוא בסיס שמתנהג כמו שהגה, אנחנו מחזיקים אותו בשתי ידיים כראוי, ולא עם שתי הציפורניים כראוי, אז אין סיכוי שאנחנו נתהפך לכל מיני כיוונים, ומה שקרה רק לפני מספר ימים, מעיד על כך שטעות של מבט של שנייה, והחזקת רגל לא נכונה, והאוטו שלא נדע מה שקרה למשפחה. כל הנעליים הספורטיביות, העיקרות האלה, יש בהם, בחלקם הגדול, ואני קונה את הטוב שבטוב, אז מה? בחלקם הגדול, חוץ מגימיקים, יש גם את האלמנטים האלה. בחלקם לא. אתה קונה נעל ספורט שעולה הון עתק, לפעמים היא מכשילה. באזור האחורי. באזור האחורי. מי שמחזיק את ההגה. יפה. כי פה ברגל יש לנו בקרסול, יש לנו ציר אוניברסלי שהוא באמת הגה. ואם אני את ההגה הזה עשית אותו שמאלה, כל נטיית הרגל תהיה שמאלה. הנעל הזאת, הנה, בוא נראה את הנעל הזאת. הנעל הזאת בהיקפים שלה, זה כמו לקחת מרק צ'ורבה ולשים אותו בלאפה. יכול להיות שקניתי את זה אצלך? לא, אין סיכוי שבעולם. אין סיכוי שבעולם, אבל לא הייתי מוכר לך אותה. זה נעל יקרה מאוד. כי לא יהיה הרבה מרק שהוא נורא טעים, והלאפה גם תתקלקל, וגם היא בעצם טעימה. חייבים איזה קערה מתאימה, שתשמור על הטמפרטורה, על הכמות, שנשבע גם. אני רוצה להגיד עוד משהו, שאולי לך הוא מובן מאליו. זה שאנחנו לא הולכים תקין, so what, אנחנו גם לא מושלמים באופן כללי. נכון. אבל לפעמים אדם חווה כאבים בעורף, פריצת דיסק עורפית, וזה נובע מהליכה שלו. למה שאיכות החיים שלנו לא תהיה נוחה? בוא נגיד לא מושלמת, לא, אולי אנחנו לא מספיק עומדים על הנזקים שבהליכה מצטברת... חד משמעית, אנחנו לא עומדים עליהם, אנחנו לא מודעים להם, וגם לפעמים אתה כל כך עסוק שאתה מראיין, ואתה קובע פגישה, ואתה מרצה, ואתה אומר, מתי יש לי זמן לקפוץ לבני בחייך? קח את הסקדיול שלי, אין לי דקה אחת בחיים זמן. אז לקנות רק נעליים אצל מומחים ומיוחדות ומותאמות לרגלינו? או שאחרי שתונחה על ידי מומחה, תקנה מה שאתה רוצה, ואם אתה תיכנס לחנות נעליים כלשהי בתל אביב או בחולון, ותגיד לבעל החנות, רגע, סליחה, והוא יראה שאתה עושה תנועה שכזאת, או תנועה שכזאת, הוא יגיד, רגע, הוא קצת מבין, אני לא אתחיל עם כל הסיפורים על הנעל. עכשיו לימדת אותי, אני צריך להחליף את כל... אוקיי, אז אתה אומר שהבסיס צריך להיות שמה עם הנעליים האלה שהבאת לי? עכשיו, אני הבאתי לך להראות משהו מאוד מאוד ספציפי, ואת תעידי. זאת נעל שיש בה המון תכונות, היא כאילו נעל ספורט, אבל היא בעצם סנדל, עם אלמנט גלגול. בוא נשים אותה על הרגליים שלך, כי יש פה אפשרות לכוון את הסנדל, מלמטה ועד למעלה ומאחור. אם בולם זעזועים, אני מקווה מאוד שזה בדיוק המידה שלך, אני הסתכלתי ולקחתי צ'אנס. אני מקווה שבדקת. תקחי בבקשה עוד רגל אחת כאן, שלא תגידי שאת לא סימטרית בתנועה. אוקיי, ומה אני אמורה ללכת עכשיו ולהרגיש שאני מרחפת? ואני רוצה לראות שאת רק לא נופלת. לא, אם תיפלי אז זה לא טוב. לא, אני רק רוצה שלא תיפגע במשהו. כן, הצבע לא מתאים לך. מה, כחול? פייסיט, כאילו, זה לא... לא, אני לא רוצה שעם הדבר הזה תלכי לאירועים בערב. אוקיי. אבל את הפעילויות המיוחדות שלך ביוגה. את ההליכה שלך... לא עושים יחפים. בסדר, אוקיי, הליכת... ואת לא רוצה לעשות יחפה, את רוצה עם הנעל. למה? כי כואבות לך כפות רגליים.
אני חייב לעזור לך, מה זה? זה יופי, זה נהדר, זה יופי. הנה, זה רגע סינדרלה. שחיכיתי לו. חבל שהתוכנית לא מסתיימת ממש ברגעים אלה. לא, היא לא תסתיים לפני שאני לא אספיק עוד להגיד. אני חייב להגיד לך משהו. אבל זו סיטואציה מושלמת. אין פרסומות, אני יודע שאין פרסומות. לא קרה כלום. אבל את יודעת, היום, בניין פה לידכם, יושבת אשתי, סופה, והיום יום הולדתה. אז מה, אני לא אגיד, נוגה, מזל טוב, נשמה טובה שלי? תראי איך אני עכשיו עוזר. קנית לה זוג נעליים מתאימות? אז מה אני אומר? בוודאי, עכשיו תלכי קצת ותגישי את הגלגול של הרגל. אם אני אלך, אז לא תהיה תוכנית, אני מרגישה שאני מה זה מחזיקה פה את התוכנית. רייטינג לא נורמלי, עם חצי כיפהפייה, עם רגליים... אני רק אעזוב את הידיים, לא, אני שמה את הידיים, אל תדאג. איך ההרגשה? עכשיו נגיד שאת לא רוצה... אין ספק שזה כמעט כמו עיסוי בהרגשה, זה באמת הרגשה של הרפייה. זה מה שאני רוצה. אני לא רוצה שתלכי עכשיו עם נעלי ספורט, כי מה זה חם? חם פה על הגג. כן. גדעון, מה חם? אין מה להגיד, מדובר בנעל... ואני כן רוצה ללכת יותר מ-100 מטר, כי יש לי אחרי הים גם כמה קניות בדרך הביתה. למה שלא תלכי עם נעליים שכאלה, במקום נעלי עקב שיהרגו אותך ותבואי אליי תשאל במקומה, כמה זה עולה? תראה, המחירים הטובים היום בארץ נעים בין 500 ו-1,000 ו... זאת נעל שעולה סביב ה-500. אוקיי. אז כך שהמחיר הוא, לדעתי, בתחום האורתופדי סביר. אגב, בתוך הנעל ישנה לך חידה נשלפת. יופי, יופי, תכף אנחנו נשלוף אותה, בני, תודה רבה לך.